מה קורה אנשים? כאן time to craft האל, והיום איתי פה לירון שוב. לירן, תגיד שלום לירן. שלום לירן. אז היום אנחנו משחקים עוד כמה מיינקראפט סורווייבל. כפי שאתם רואים אנחנו התקדמנו המון. בפרק שעבר יצרנו בנדר. וזהו, אז הפעם אני מצלם. לא לירן, אני דור מצלם. פה אין לנו כלום, פה השגנו קצת נשקים. צמנו חצים ו... יש לנו בהמון ווד, המון זה. אני חשבתי לבנות פה קצת דברים, אבל כאילו, כי חסר לנו קצת בבית. וואו, אז היום בפרק הזה אנחנו נרצה ללכת שוב פעם לנדר, ולהביא קצת גלוסטון, ולחפש נדר פורטרס, שזה בעצם טירה ענקית באמצע הגיהנום. סגרנו פה כי היה פה קריפרים. ניקח עלינו איון, ומה שאפשר לעשות... מה שאפשר לעשות בשרת הזה, זה לעשות סלאש... מה שהבאגים האלה, אני לא מבין. לא יודע. יש קצת לאגים בשרלט, ועכשיו אני אשים עליי אנדר צ'סט, אני אקח עליי קצת ווד ואוכל כדי שיהיה לנו בנדר. אני אקח בלוקים, ווד, לא סנד, קצת ווד ואוכל. מה יש פה למעלה? נכון, זה הטירה שלנו. יש שם טירת שמירה כזאת, בוא נראה להם אותה. טירת שמירה. קצת התקדמנו בשרת, אבל אנחנו לא משחקים פה, כאילו אנחנו משחקים יותר מדי, אבל כאילו לא כאילו פה. אז בואו ניגש. תראה. הנה יש פה כזה, אתה בגיהנום? כן. פה גם ויל... אני לא רואה אותך. איפה אתה? אני בא. איפה אני? אוקיי. סלשום שולח אותנו הביתה. הנה אני. אני פה, הנה אני! אוקיי, בוא נתקדם. איפה היינו אתמול? מקודם אנחנו לצד השני, אז היום אנחנו נלך לצד הזה, בוא. בוא דורון. אל תיחד דורון. בוא לירן, נלך לצד הזה. מה, יש פה שער נוסף. מה? מה? זה אותו אחד, יא דפוק, עשינו סיבוב. אוי, איזה טמבלי. איזה דפוק אתה. בוא נעלה למעלה, בוא לירן. נלך ככה? דרך איפה נלך? דרך מיסטר בין. היי! שרת אותי למטה. אני החכם מבינינו, מי ששואל. אוקיי. לאיזה כיוון אנחנו הולכים, אתה יודע? כיוון... ארסים! עוד ארסים! עוד ארסים. יש פה לידי מהפרק שעבר. מי שלא ראה את הפרק שעבר חייב לבדוק. אוי, ראיתי בך בטעות. אני עומד למות. למה סגרת אותי? אני סגרתי אותך. טוב. ליד. טוב, אני שולח ללירן TPA. לאשר? כן. לא בא לי. בבקשה. תבוא לידי. ליד. אז מה שאנחנו עושים עכשיו זה נדר פורטרס, וכמו שאני ולירן יודעים, יש שיטה אחת ומיוחדת, זה ללכת מעל לבה, כי באגמי לבה, זה כמו אגמי החולה, הם לוקחים... אופס. אני לא מאמין שעשית את זה. טוב, אז חזרתי לאותה נקודה, תודה רבה ללירן, שהרג אותי. יש סלשבק, מה אתה בוחר? אבל זה לא עובד, כי אנחנו לא... יא בן זונה! הדברים שלי ישרפו! יש! טוב, אז... טוב, לפחות עכשיו אנחנו תיקו. הפעם אנחנו נשים את ה-IP, אני חייב להזדכר לשים את ה-IP. ואם לא, אתם עושים play נקודה ורדינקראפט נקודה 2552 2565 לא 25 25655 קיצר IP הרגיל של וואי, כל הדברים... לא! בן זונה! בן זונה! באתי אותו למטה. הלכו לי הדברים. לא, הנה, יש פה דברים, גם לי הלכו חלק. זהו, הלכו, אין לי כלום, יש לי רק את זה וזהו. אני אכין לכם מכנסיים חדשות. לא, יש לי מכנסיים.
אוקיי, אז תודה רבה ללירן שבגללו נפלנו, בגללו הרגו אותנו זומבים והיינו חייבים לעשות אחד לשני TPA עד שפאקינג הצלחנו להשיג את הדברים שלנו ורוב הדברים שלנו... חץ בקשת בשבילי. לא, יש לי רק אחת. אבל יש בבית, אם אתה רוצה להשתגר הביתה. TPA/שום תעשה. אז תודה רבה ללירן שבגללו תקפו אותנו זומבים ומתנו 700 פעם וחלק מהדברים שלנו נשרפו. איפה השביל? איך הגענו לפה בכלל? הנה השביל למטה, הנה! אתה רואה שם? כן. אני אלך אליו. לא, אבל עכשיו אנחנו לאיפה שרצינו... עכשיו אנחנו נמצאים במקום שרצינו להגיע אליו פעם שעברה. לא. כן. תראה לאיזה כיוון השביל מוביל. אוקיי. אבל איפה הנדר פורטרוס? אם יש לכם עצות לגבי טירות וכאלה, אתם מוזמנים לכתוב לנו בתגובות. וואו, מגניב, אחי. סתם. יוסי ביצים, איך הוא צועק? פעם כשאני בהתחלה ולירן התחלנו להקליט סרטונים, אז היה ללירן שכן שכל הזמן צועק, יש לך ביצים. לא, אל תזכן. אל תזכן שעובר באזור שלו, מה הוא צועק? הוא שאל אם אישה רוצה למצוא את הביצים. אני נראה כמו טבח, שיש לך בלוקים. טוב, אז אתם תראו פייסט מושן שלי ושל לירן אוספים בלוקים, ואז אנחנו נמשיך ללכת, אז יאללה. Back from the dead. Ladies and gentlemen, you're all invited to go fucking mental on this motherfucking drop. The countdown has just begun. Are you ready? Let's go. Now we're back from the dead. אז טוב, אז יש לנו... טוב, אז חזרנו, אז בעצם יש לנו פה, לי יש 2.5 סטאקים, עוד שנייה 3. טוב, אז חזרנו. אז יש לנו, לי יש עוד 3 סטאקים, וללירן יש 5, נכון? טוב, אז חזרנו. טוב, אז חזרנו. אנחנו ביחד עכשיו. אוקיי, אז בעצם אני ולירן החלטתי להיפרד, כל אחד ילך לצד שלא, לירן אנחנו ניפגש שוב. וכשמישהו מוצא כיוון של נדר פורטרס, אז משתגרים אחד לשני. אני בעצם עצרתי פה כי עומד להיגמר לי הפיקקס ו... מצאתי את טים פורטרס. די, באמת? טוב. אוקיי, אז החלטתי לעצור פה ולהכין פיקקסים. כי אני עומד להישבר לי הכל. ונשארתי עם פיקקס אחרון. ואחד מהם לקחתי מלירן. הגיי. אז בעצם אני עכשיו אכין לעצמי פיקקס. בוא נכין לעצמי. אתה רוצה גם? לא, זה בסדר. הכנתי 4, אני חושב שזה יספיק לי. ובוא נראה את הארמור שלי, הארמור שלי מצוין. יש לכם פה גישות לאנדר צ'סט, שזה משהו מגניב. אני אשים פה מלא את כל הבלוקים, יש לי פה המון בלוקים. זה מה שטוב. חפש תמיד, יש עליי גם מלא לחם מהחווה. זה כבר לא נורמלי הכמויות שאנחנו מוצאים שם. כאילו חשבנו לי בהתחלה שזה יהיה קטן, אבל כאילו היא ממש טובה, היא ממש מספקת. אז יאללה. קאט ונחזור לכם כאילו. טוב, אז אני עצרתי והכנתי על פיקקסים ובאמת נפגשתי פה... מה, אתה שומע את הרעש הזה? כן, נכון, יש פה זה, יש פה רעש. תחצוב, נראה אנחנו קרובים רצח. תשמע, תתחיל לחצוב, נראה אנחנו קרובים... הנה הבלוקים, הנה הבלוקים! תראה לי. סוף סוף, למעלה! יו! עלי התותח! יאללה, בוא. סוף, סמק. אנחנו מחפשים את זה פאקינג שעות, חכה, אין עליי בלוקים. השעה עכשיו 6 בערב ואנחנו התחלנו את זה ב-4, לא? 2:30, זה 4. הנה ספאונר. חכה, אני שם את האלה שיעצרו אותו. כמה שעות. איפה אתה? תעשה לי TPA. חכה, אני נלחם בספאונר. אוקיי. הנה, אני בפנים. תחביץ לספאונר. לא, למה? כן, לא, אתה רוצה... יואו, אמרו שיש את האפדייט של הסילק טאץ' שאם אתה משבר אותו עם סילק טאץ' אז אתה יכול לקחת את זה איתך. הצילו!
מה זה? טוב, מה זה, מה נפל ממנו? רד למטה, רד למטה. וואי, איזה גדול הוא. יש פה עוד, יש פה עוד. יש פה עוד. תקשיב, תחבר אותה עם טורץ' פשוט. כי אם יהיה את העדכון השבוע, כמו שהם הבטיחו, שיהיה את העדכון שאתה יכול לשבור עם סילק טאץ' ספאונרים, אז יהיה ממש טוב. נעשה כזה חוות XP, לא? כן, אפשר, וואי, זה טוב. כי הם אמרו באמת שהם יהפכו את זה ל... יש, קיבלתי את המקל הזה מזהב. מצאתי חרב ומצאתי סאדל, שנוכל לרכוב. כן, אני נלחם. אה! יש עוד מקל. יצא לי גולד והרבה אובסידיאן. נראה לי מה שאנחנו נעשה באמת כדי להחתים. יש לי 3 מקלות של הטמבלים האלה, הם לא מפסיקים להשתגר ואני הורג אותם, מה זה מהר למה? בלייז עוד כאילו. וואי, אתה לא מבין, אתה יודע מה אנחנו יכולים לעשות? לבנות שער קרוב לפה, כי יש עליי אובסידיאן. 4 אובסידיאן יש עליי, צריך להשיג טיפה עוד בצבאות. ואז נוכל באמת להשתגר למקום חדש בעולם. ואז זה יהיה מטורף. כי אם אתם לא יודעים, כל בלוק פה, כל בלוק בנדר זה 10 בלוקים בעולם הרגיל. כמו שכבר הסברנו. דיימונד! דיימונד וגולד ונדר וורד. דור. נודר. עוד גולד. יש לי דיימונד אחד. כמה? יור, תראה, מצאתי שער, יש פה שער. יש פה שער. באמת? אשר הייתי פיי. שלב. איפה? וואי! שברת לא בנית. איך אני אבנה? אין לי אובסידיאן אפילו. יו! אל תכנס עכשיו, בוא נחקור. אז בוא נסמן אותו. נעשה כזה כאן. מה? איזה חרטה? מה? למה יש פה שער? עוד משהו באפדייט. או שיכול להיות שמישהו היה פה כבר. זה גם יכול להיות. יש אולי דיימונד אחד ושבע גולד. אני עומד למות. מצאתי את זה ששמים על הסוס, מצאתי עוקר. גם אני מצאתי עוקר. יו! מה? יש לי את הראש הזה, השחור הזה. שנוכל לבנות זה? את השטן. יואו, איזה טוב אתה. ובאמת מצאנו פה המון. אני מצאתי דיימונד אחד. רגע, אנדר צ'סט. תן לי שנייה לשים דברים חשובים באנדר צ'סט. יש עליי מלא בלוקים, תיקח קצת. אני קצת מסדר את האינבנטורי. אין לי מקום לבלוקים, אין לי איפה לשים את הדברים האלה. אנחנו לא צריכים את כל הרזב, אבל תשים רק את הדברים שהם באמת החשובים. נדר וורד, יואו, סאדל, אובסידיאן. אתה זוכר איפה היה זה? מה? אתה צריך אוכל תגיד? יש עליי חצי סטאק, לא, כאילו יש עליי סטאק מהלחם שיש בבית. הכנתי עוד פיקקסים, זה טוב. וואי, אני לא מאמין. יואו, כמה דברים. אוקיי, אני הולך להמשיך לחפש עוד צ'סט. כלום, איזה באסה. עוד צ'סט. אולי פה יהיה משהו. כלום. בלייזרוד. מצאתי בלייזרוד על הרצפה. וואי, איזה כיף, יואו. לירן, שמע, אתה תותח. אוקיי, אז תודה שצפיתם. כאן היינו time to craft IL. אני הייתי דורון. אני הייתי לירן, תעשו סאב. תגובות, וואי, התגובות שלכם ממש תכתבו את התגובות, מה אתם מעדיפים שיהיה ומה לא. כן, אם אתם רוצים שאני אתחיל לשחק בעברית... מקווה שזה מעניין אתכם, בסרטון הבא זה הולך להמשיך מהרגע הזה. כן, כדי שעכשיו אנחנו הולכים לצלם אותו, עכשיו, אחרי שאנחנו נערוך את הפרק שאני מצלם עכשיו. אז ויאללה ביי. תודה שצפיתם.